ככה? שם. סובי תגיד, לפני שאני צריכה לזוז. תמיד אני אסכן, קודם לסובב ואז לזוז, ואז זה מקסימום אני אעשה זווית, מבינה? כן. לראות שם בן אדם. נדרוס אותו? לראות, לא ראה אותה מדענית. רק בגלל שהיה לה סרוך כמו שלך. נכון, אבל היה טאג אחר. לא רוצה לצאת מפה. יש פה חתול. סלח לי חתול. סלח לי חמודי. אם זה כזה יפה. פה? שמאלה. זהירות. אני צריכה להשתלב שם, ולפני את המסוים בזהירות. לאט, ואז שאת בפנים, אז צריך לשים גז כדי להגביר מהירות. שים גז. תתאים אותה, עם ההגה, לא תתאים אותה. בואי, תשארי בשמאלי, תביא שמאלה. אני אומר לך מה לעשות, אבל גם תסתכלי בווייז, תוכל להציץ כדי להבין את זה. אני מוריד את עצמי קצת, כי באתי את עצמי יותר מדי. ההגה לא לשקשק אותו. סליחה. טוב, אבל אתה צריך להגיד לי איפה למצוא, בסדר? לשבת העברית. כן. אז עוד פעם, אני אומר לך, אבל גם את צריכה לדעת להשתלט עם הווייז, אז תסתכלי גם ותנסי לנחש מה את צריכה לעשות. להבין. אני אגיד לך. פחד אלוהים, וזה עדיין מאחורי רכב. קשור. איך? אז הכל יהיה בתנועות משתלבות, חלקות, תנועות חדות. כן, כרגע לא... זה בום בום, זה חזק. כן, אבל לא נורא, כאילו... הגה, תעשה מדי עשר. אם אתה עושה תנועה, תעשי כזה בעדינות, משתלב. אבל זה משהו שנראה לי עם הזמן, אני אלמד לעשות חלק קשה, אני כרגע לא שמה לב איך אני עושה. כאילו, אני אומר לך, את לא יכולה לא לשים לב, כל מה שתעשי אני אגיד לך. תשימי, שמה לב כל הזמן. אל תגיד לי לעשות. עם אלי, החיים. זו אמא שלי נסעה לפילאטיס, וגם אמא שלי לא נסעה לסופת לפני בסופו של דבר. אנחנו נסעה הביתה כאילו כבר. בסדר. תאורטית יש לך פה 110. נותן רק על 100 וטוב לי. אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות לשאלה. על הדרך גם אם את חולס רוצה לשים שתי ידיים, יהיה לך יותר נוח לשים ככה. חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה. כן, אני יושב שם חושב קצת עלייך להרחיב מעט ללב. את המשפט הבא את בטח מכירה,